זה פשוט גאוני להיות הרופא של עצמך. על פי שיטת הסוג'וק, אם יש לנו כאב במרפק יד ימין, אנחנו יכולים לגשת לאצבע המורה של כף יד ימין אל המפרק האמצעי. לכל רוחבו אפשר לחפש ולאתר נקודה רגישה. ברגע שנמצא לנו נקודה רגישה כזו, שוב, נעשה שם עיסוי, או נלחץ עם מקל, עם ראש עגול. לפעמים אפילו נקודה תהיה מאוד רגישה, מאוד כואבת, להמשיך ולעשות עליה עיסוי. לבדוק שוב את טווח התנועה, לבדוק את הכאב, ואתם תראו שהכאב ילך ויפחת והתנועה תלך ותגבר. נסו זאת. בהצלחה.